מות, גם לעוד הרבה דברים אחרים, אבל הוא קשור גם לשאלה שאנשים שואלים על דיון ככה שממש בראש הכותרות מבחינתנו, זה הבניין של חומש, הישיבה בחומש. לצערנו כולנו מכירים את הסיפור של נהרג הקדוש יהודה דימנטמן, נרצח. בחור מהישיבה, וניחמתי את המשפחה אתמול, וגם האבא וגם האלמנה וגם המשפחה אמרו שהדבר הכי חשוב מבחינתם זה בדמי חיי, שתקום שם הישיבה. מצד שני, ניחם הנשיא, נשיא המדינה, את המשפחה ואמר, צריך לבקש רשות מהאמריקאים. ככה משהו כזה הוא אמר. זאת אומרת, הממשלה מתנגדת, הממשלה האמריקאית מתנגדת. מה הסיכוי של משפחה אחת מול האימפריה הגדולה ששולטת על העולם? מה הסיכוי? יש להם סיכוי, אין להם סיכוי. ואם כן, איך עושים את זה? מה הכוחות שלך? מה אתה? תלך נגד כל צה"ל, נגד ממשלת ישראל, ממשלה נבחרת, חוקית. הממשלה לא רוצה להמרות את פי האמריקאים. מה יהיה? יהיה או לא יהיה? הם לא רוצים שתהיה ישיבה בחומש, שיחדשו את היישוב היהודי בחומש. אז מה יהיה או לא יהיה? זו שאלה מאוד חשובה, ואני חושב שהתשובה נמצאת בפרשת שמות. פרשה מאוד משמעותית. כי זאת הפרשה שבה מתחילה גאולתם של ישראל. ויש שם דבר שבאמת צריך להבין אותו. זה באמת שיעורים שקיבל משה רבנו להבין איך מחוללים גאולה. איך מחוללים גאולה? זה דבר שצריך להבין אותו, לא דבר פשוט בכלל. לפי, כמו שזה נראה בתורה, יש שלוש פעמים שהקדוש ברוך הוא מכווין את משה רבנו, מדריך אותו. אולי אפילו גוער בו לפעמים, קשה לומר את זה, אבל כך, כן? ככה חכמינו אמרו. כשמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, לך תוציא את ישראל למצרים. אז הוא אומר לו, משה, איך עושים את זה בדיוק? רגע, אני אדם פרטי, אדם זה, יש מולנו משהו, פרעה, מולך. אומר לו, מי אנוכי כי ילך אל פרעה וכי יוציא את בני ישראל ממצרים? איך אני דבר כזה יכול לעשות? הוא אימפריה אדירה, ואני אדם פרטי. איך אני יכול דבר כזה לעשות? יש לו צבא, יש לו גיבורים, יש לו מחשפים, יש לו חרטומים, יש לו הכל. זה נראה כמו מאבק של זבוב בפיל, נכון? כאילו, מה הסיכוי? יגיד לחיילים שלו. אומר לו הקדוש ברוך הוא כי יהיה עמך. אתה חושב שאתה זבוב והוא פיל. המציאות היא הפוכה. אם זה המשל, אז אתה הפיל והוא הזבוב. למה? כי אני איתך. אז מה הסיכוי של זבוב מול פיל? זה המציאות. זה המציאות. אתה חושב שאתה כזה קטן והוא כזה גדול? אני איתך. כי יהיה איתך, כי יהיה עמך. נו, אז אם משה שהשם איתו הוא הפיל, ופרעה עם כל הפירמידות שלו הוא זבוב, אז בא השיעור השני. השיעור השני זה השיעור שנמצא בסוף פרשת שמות. בסוף פרשת שמות
כתוב ש... בא משה לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, למה הראות על העם הזה? למה זה שלחתני? ואז באתי לפרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, והצל לו, הצלת את עמך. אומר משה, רבנו של עולם, אני לא מבין. אני בא לפרעה, אתה שלחת אותי לגאול אותם, אתה פה פיל, נכון? אתה בא לעוצמה והכוח. אז אני אמר פיל, פיל זה לא יהיה מכובד. אתה פה בא לעוצמה והכוח, היכולת בידך, אני מגיע לפרעה, מתחילה גאולה, פקוד פקדתי אתכם ועשו לכם ארץ מצרים, ובמקום שתהיה גאולה, תכבד העבודה לאנשים, ואני שוב בדבר השקר, ופתאום אנחנו רואים את הכל הולך הפוך. איזה מין גאולה זאת? זה גאולה? יש את ההסבר שכותב, רבי יוסף קארו, בספרו מגיד משרים, הוא אומר, השאלה היא כזאת, שאלה, ההסבר שלו מאוד רלוונטי לימינו, אולי גם רלוונטי לימיו של רבי יוסף קארו, אבל ודאי רלוונטי לימינו, ודאי גם רלוונטי לדברים של פושה. כלומר, תגיד לי, זה גאולה או לא גאולה? אם זה גאולה, אז למה פרעה מקשה? למה יש צרות? אם זה גאולה, למה יש גירוש מגוש קטיף? למה גירשו אותנו מחומש? אם זה גאולה, יש פיגועים. אם זה גאולה, למה יש את ליברמן? למה חוק הגיור? למה יש כל כך הרבה צרות, אם זה גאולה? ואם זה לא גאולה, למה שלחת אותי? זה מה שאומר, יש פה שאלה כפולה. למה הראות על העם הזה? או אם זה גאולה, אם זה לא גאולה, למה זה שלחתני? שאלה קשה, גם על ימינו. יש כאלה מקשים, איך אתם אומרים שזה גאולה? הנה, תראו, גאה גירוש מגוש קטיף, איך אתם אומרים שזה גאולה? הנה, מנסים ככה, יש כאלה, מנסים שבת, יש כל מיני שאלות קושיות. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו, אני השם. מסביר המגיד משרים, רבי יוסף קארו, אומר, אלוקים זה דין. אני השם, זה רחמים. וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו, אני השם. אומר ההסבר שהוא אומר לו, דע לך. לפעמים זה הולך ביחד, יש גם דין ורחמים ביחד. אלוקים זה דין, השם הבא זה שם רחמים. זה משולב. זה לא כמו שאתה חושב שהגאולה באה בבת אחת. יש אל אולם, בום. ברגע אחד הכל מתהפך עם חושך לאור. זה לא ככה. יש שלבי ביניים, בין הארבעים כאלה. שזה לא בא בקלות. כמו שאברהם אבינו, אמרתי לו לאברהם אבינו, ויצחק לגוי גדול, ואברכך מברכך, ויהיה ברכה, ונברכו בך כל משפחות האדמה. כשאברהם מגיע לארץ ישראל, יש רעב, בונים את סדום, חוטפים את שרה, הכל הולך לו הפוך. אז איפה כל זה? לא קורה. ואז, כולכם מכירים את רש"י, שרש"י אומר, וירא אל אברהם, אל יצחק וליעקב, אל שדי, ושמי השם ונודעתי להם. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, חבל על די עבדים, איפה אברהם, יצחק ויעקב? זה סוג של גערה, נכון? הוא אומר, איפה? משה, מה? מה זה? איפה אברהם, יצחק ויעקב? חבל שהם עבדו. מה הגיע תעתה? זה מעליב, לא? חבל, להגיד לו חבל על די עבדים? תראה את האבות. הבינו את הדבר הזה. אתה לא מבין את הדבר הזה? אתה לא מבין? הדברים האלה שאנחנו מדברים, הם קשורים מאוד למה שקורה בימינו. קודם כל, יש שואלים, גם השיעור הראשון וגם השיעור השני. השיעור הראשון, שאומרים, מה, יש סיכוי לנצח את הממשלה? אם השם ממך, יש לך סיכוי גדול. אספר לכם מעשה שהיה.
הרב ולדמן, עליו השלום, נפטר השבוע. ואני זוכר שהיה מאבק על יישוב בשומרון, אז המקום הראשון שהתיישבו בו זה היה באלון מורה, והמקום שבו ניהלו את המאבק היה בסבסטיה, תחנת הרכבת בסבסטיה, סבסטיה לשומרון. ושם באו להתיישב פעם ראשונה בערב ציודה, להתיישב ופינו אותם וגם אותו פינו. והוא אמר, באנו לפה להתיישב לנצח, אחרי שעה פינו אותו. מה נצח? שעה. הוא אומר, באנו לפה, לא נזוז מכאן לעולם. אחרי שעה כבר הוא לא היה שם. מה זה לעולם? איך זה לעולם בדיוק? כן? ועוד פעם, ועוד פעם פינו, ועוד פעם. שבע פעמים היה שם עליית. אני הייתי בפעם השביעית, ואני זוכר, הייתי שם יחד עם ארוסתי, אשתי שתחיה היום. והיינו שם, ולא היה שם אנשים מה לאכול. אלה שבאו שם נשארו כדי ללחוץ על הממשלה. ואני זוכר, הגיע שמעון פרס, היה שר הביטחון, הגיע במסוק לבוא לדבר עם בני קצובר ועם הרב לוינגר, והוא אומר להם, בשום אופן ממשלת ישראל תיכנע לקומץ המתנחלים שיכתיב לה מה לעשות. ממשלה, קיצור, היה ויכוחים. ואני אומר לארוסתי, בדרך לאוכל, כי לא היה לנו אוכל כבר, הכל אוכל נגמר, אז הביאו ככה, הבריחו לשם האוכל. אני אומר לה, בדרך לאוכל, אין סיכוי, זה... מה, ממשלה תיכנע? אנחנו כמה פה? 500 אנשים, לא זוכר כמה היינו שם, פחות. יבואו שוטרים, משטרה, זה צבא, יקחו אותנו. בתור, היינו בתור לאוכל, ולא שמתי לב שמאחוריי עומד דבר, הרב ולדמן. זה שהקים את קריית ארבע יחד עם הרב לוינגר. אומר לי, רב שמואל, והיה לו ניגון אנגלי כזה בכל. מה אתה אומר? בוודאי! בוודאי, הוא אומר, בוודאי שהממשלה תיכנע. תסתכל עליו, אומר לו, הרב, איך? שבע פעמים תרגישו אותנו. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא הבטיח, ושבו בנים לגבולם. אמרתי לו, טוב, הוא הבטיח, אבל הממשלה מתנגדת. הוא אומר לי, בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא זה שמחליט. ומה שהוא הבטיח לאבות הוא מקיים. התביישתי, אבל אמרתי, טוב, הרבנים התמימים האלה, ככה חושבים. טוב, אבל לא נשארתי שם. ואחרי יום, או יומיים, לא זוכר, יום או יומיים, הממשלה נכנעה, והוא קם, הוא קם מיישוב הראשון, קדומים. אחר כך הוא קם אלון מורה, אחר כך הברכה, אחר כך התאמר וכו' וכו' וכו', ויש היום המועצה הגדולה ביותר, אני חושב, בישראל, זה מועצה אזורית שומרון. אבל מה אמר הרב דרוקמן? מה הרב ולדמן? זאת אומרת, אתה חושב שאתה זבוב ומפעיל, טעות בידך. אתה הפעיל והם הזבוב. למה אתה הפעיל והם הזבוב? כי יהיה עמך. אתה חושב שהמאבק עכשיו על חומש הוא מאבק של זבוב מול פיל, נכון? רק אל תשכח מי הפיל ומי הזבוב. את זה אני ידע, את זה ידע רבי עקיבא. רבי עקיבא כשהוא בא עם חבריו ורואים את השואלים בקודש הקודשים, כולם בוכים והוא צוחק. אבל מה אתה צוחק? הוא אומר להם, יש נבואה של זכריה? עוד ישבו זקנים, זקנות. נערים משחקים ברחובותיה. אני רואה מול עיניי את הנבואה המתגשמת. זאת אומרת, מה, את הבטחת השם מתגשמת? כולנו מכירים. אלף אנשים יעלו להר הבית, בזמן שמותר כמובן, יראו שואלים, מה הם יראו? יצחקו ויבכו.
999 יבכו, אחד אולי, יסתכל ויראה את הבטחת השם ויבין שניצחנו. בזמן ששואלים מסתובבים שם בהר הבית. העיניים שלו מכוונות כמו שהשם כיוון את משה. אל תסתכל על פרעה הגיבור הזה ועם כל הצבא הגדול שלו והנשק וה... אל תסתכל על זה. זה מבלבל אותך, אל תסתכל על הפירמידות, זה מבלבל אותך. אתה רואה אותם, אתה אומר, וואו, איזה עוצמה, וואו, איזה גודל, וואו, איזה חזק, מלך העולם, איזה עושר, אל תסתכל על זה. אני איתך! אז כל מאזן הכוחות משתנה. נכון? את זה ראה רבי עקיבא. מרזור רומא, אימפריה עולמית. השם הבטיח, אנחנו הפיל והוא הזבוב. שבדריסה אחת של רגל יכול לרמוס 1,000 זבובים. בלי להרגיש בכלל. זה מה שהשם אומר למשה. זה מה שרבי עקיבא ראה. זה מה שאנחנו צריכים לראות. זה הלימוד הראשון. הלימוד השני, למרות שהקדוש ברוך הוא בשנייה אחת יכול לעשות אפצ'י, לא אפצ'י, כזה קטן, וביידן מת, או מתהפך, או חוזר בתשובה. ובנט מתהפך בתשובה, וכולם בתשובה, וכולם צועקים השם או אלוקים. הכל יכול להיות. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אבל זה תהליך שיש בו גם טוב וגם רע. זה לא בעברת אחת. משה רבנו מבין, נכון? מה שהבינו לאהבות. ואז מגיע השיעור השלישי. מה זה השיעור השלישי? השיעור השלישי מופיע בסוף פרשת וירא. חמקת ברד, שגם שם כבר משה רבנו בעצמו מבין את המשחק של פרעה. למה? הוא אומר פרעה, במכת ברד, אני יודע, אתה תבטיח, תחזור בך, אני מכיר אותך. אני קורא לכם את הפסוק. ואתה ועבדיך ידעתי כטרם תראו את הארץ. תרם תראו את השם, מפני השם אלוקים. אני יודע שאני, אתה תבטיח לי 100 פעמים, אני לא מאמין לך. אני אתפלל לקדוש ברוך הוא, הקולות יחדלו, והפרה והברד לא יהיה עוד, למען תדע כלי השם הארץ, אבל אתה בבדיך, אתה לא מפחד עם אלוקים. ואז אומר לקדוש ברוך הוא למשה, ויאמר השם למשה, בוא אל פרעה. אומר משה, למה צריך לומר לו בוא אל פרעה? כי משה אמר בשביל מה? כבר 7 פעמים, הרמה הזה, מרמה אותי, שקר עליי, הבטיח לי, עושה הפוך. מה זה אומר לי? עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לספר לך משהו פלא. אל תתייאש, בוא אל פרעה. אל תתייאש, למה? אתה חושב שפרעה מקשה את ליבו, מחמת עצמו, לא, כי אני הכבדתי את ליבו ואת ליב עבדיו. למה? למען שיתי את אותי אלה בקרבו. למה זה? כדי שאתה תספר באוזני בנך ובמנך את אשר הטלתי במצרים, ותותותי ששמתי בם בידעתם כי אני השם. אני בכוונה גורם לו להתעקש. למה? כדי שיהיה קידוש השם בכל העולם. איך הקידוש השם בכל העולם? אם הוא מתעקש, אם מתעקש זה נהיה חילול השם. אמר לו, לא, עכשיו יש חילול השם. אבל מהחילול השם הזה יצמח קידוש השם, שכולם יראו כמה שפרעה מתעקש, הצליח? לא. לא יעזור לו. עקשן של העקשנים. לא הצליח.
למה הוא לא הצליח? כי השם חזק, יותר ממנו, יותר מהפירמידות שלו. העולם כולו רואה! אז דיברו לפי אדום, אלה מאז, וחזר מורד, למה כל יושבי כנען, כולם רואים, וואו! איזה אלוקים חזק! אז מי מקשה את ליבו של ממשל האמריקאי לא לתיישב את חומש? אומר הקדוש ברוך הוא לנו, היי, בניי, חביביי, אהוביי, אתם רואים שהאמריקאים מתעקשים? זה לא יעזור להם. הבטחתי לרחל אמא לו, ייבנה. כדי שתראו את זה יותר טוב, יח 70 שנה אחורה. אתם זוכרים, הבריטים התעקשו. התעקשו, הו-הו. אימפריה העולמית, הכי חזקה. התעקשו שלא תהיה המדינה היהודית. עזר להם? לא. התעקשו שלא יהיה, לא תהיה עלייה של יהודים. ספר הלבן הראשון, והספר הלבן השני, והספר הלבן השלישי. עזר לאימפריה הגדולה בעולם? לא עזר. והטורקים לפניהם גם היו אימפריה ענקית. וגם הסולטן החליט, מה פתאום? לא יתן ליהודים להקים מדינה בארץ ישראל. עזר לו? עזר לו? לא שומע אתכם, עזר לו? לא. וקצה הרצל, לפני 120 שנה, הלך לאפיפיור, אמר לו, אני מבקש ממך, תן לי אישור להקים מדינה יהודית. אמר לו, להקים מדינה יהודית? זה מנוגד לכל האמונה שלנו. לא ניתן לכם יד. שאתם תקימו מדינה יהודית בארץ ישראל, שאתם תעלו לארץ ישראל, זה הפך הברית שלנו. אנחנו תמיד טוענים שאלוקים הפר אתכם את הברית וקראת לנו ברית חדשה. ואם אתם תעלו לארץ ישראל, זה הפך כל התורה שלנו. אומר רבי פיור להרצל, לא, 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 אני אשתמש בכל הכוח שיש לי בעולם. מיליארדים של מאמינים יש לי. הם מלחמו בכם שלא תעלו לארץ ישראל. עזר לו? לא שומע? לא. לא שמעתי? לא. עזר לו? לא. עזר לו? לא. לאפיפיור הגדול זה לא עזר? לא. לסולטן עזר? לא. לאימפריה הבריטית עזר? לא. ברור שלא. לבית הזה יעזור? לא. ברור שלא. יותר מזה, אמר הקדוש ברוך הוא, אני הכבדתי את ליבם של הסולטן, אני הכבדתי את הלב של צ'מברלין, המושל הבריטי, המלך, אני הכבדתי את, את הלב של, של האפיפיור, אני הכבדתי את הלב של סטלין, כן, שלא הייתם יהודים לעלות לארץ ישראל, אני הכבדתי את ליבם. שכזה רשע, אני הכבדתי את ליבו, להראות לכולם, איש הפלדה, מה זה סטלין? תרגום, איש הפלדה, שאיש הפלדה החזק, שמולך על 200 מיליון רוסים, אף אחד לא מעיז להניף את ידו ואת רגלו, חוץ מסטלין. מי היה מעיז? מי שמצייץ בביתה לסיביר. אריץ. אף אחד לא יכול עליו. והנה הקדוש ברוך הוא עושה לו צ'יק. והוא נופל. ככה זה. ככה אלוקים מנהל את העולם. לוויתן הזה שיצרת לשחק בו. אלוקים משחק בהם. את זה צריך לדעת, את זה השם הלימד את משה, זה הלימוד, זה השיעור השלישי שמשה רבנו לומד. כדי להבין את תהליך גאולתם של ישראל, איך הגאולה מתנהלת. והלימוד הזה הוא הכרחי. אם אנחנו רוצים היום להקים את חומש, אנחנו צריכים להבין איך גאולה מתנהלת. כך גאולה מתנהלת. כשהקימו את צפת, כן? תלמידי הגאון מווילנה ותלמידי הבעל שם טוב,
וכמובן רבי יוסף קארו והאריז"ל. זה היה פשוט? ממש לא. כשהאריז"ל עולה לצפת, כולנו יודעים, הוא לא מחזיק מעמד, הוא שורד, הוא לא שורד במגפה. פחות משנתיים. שנה ושמונה חודשים. והוא נפטר, אז אולי יש פה טעות? וכשעולים להקים את צפת בדורות יותר מאוחרים, יש פה רעש, בזמן אדמור מאבריץ', ותלמידי הגר"א באים לפה, ויש פה רעב ומגפות והתקפות של הבדואים, של הדרוזים. אבל הם לא נשברים. הם מבינים שככה מקימים. ככה מקימים, השם פה, לא כל כך זמן, עד שנראה פה מי החזק ומי החלש, אבל בסוף זה קורה, זה קרה. וככה קימו את ירושלים, לא היה פשוט בכלל. שבא רבי יהודה החסיד להקים את לארץ ישראל, איך שהוא מגיע לארץ ישראל, הוא מת, כמה ימים והוא מת, מה? זה השיעור השני של משה. כשאתה רואה צרות, זה לא מפנה את ההבטחה האלוקית. ההבטחה האלוקית קיימת גם אם אתה רואה צרות. אל תיבהל מצרות. אתה רואה עקשנות של גויים, אל תיבהל. אתה רואה אותו כמו פיל, אל תיבהל. תזכרו, במהלך שאנחנו הולכים בו עכשיו, השם איתנו, זה סוף הסיפור. סוף הסיפור, השם איתנו, אז ננצח. גם את החלשים שבינינו. ויש חלשים בינינו. יש חולשות בינינו. יש חולשות רוחניות, יש חולשות אמוניות. יש חולשות. זה, איפה אנחנו לומדים את זה? לומדים את זה אצל נחמיה. כולם מכירים את הסיפור של נחמיה. דיברנו על זה בעבר, וזה חשוב להזכיר את זה עכשיו בהקשר של חומש. הרי בסופו של דבר, למה חומש הרסו אותה? לא, חולשות רוחניות של אריק שרון. לצערי, הייתי שם כשהרסו אותה, ראיתי איך הורסים אותה. כואב לב מאוד. כואב לב. אבל צריכים להבין איך הדברים האלה מתנהלים. זה חולשות רוחניות. בזמן עזרא ונחמיה, כתוב ש... בני ישראל שנמצאים בתקופה ההיא, בהתחלה, כשהם עולים לארץ ישראל, הם עולים בשמחה. יש תיאור בספר נחמיה, בתחילת ספר נחמיה, ספר עזרא, סליחה, שכשהם עולים לארץ, אז הם לקחו איתם 200 משוררים. ולמה המשוררים האלה? כדי שיעלו לארץ ישראל בשמחה, אמר רש"י, כן? ואביאנו השם לקדם ציון ירחה ברינה. ‫והופלה ונשכה בשמחת עולם. ‫ומה שעוד חשוב, ‫שבשעה שהם מקימים את בית המקדש, אז העמידו, היא נקרא לכם, ויסדו הבנים את היכל השם, ויעמידו כהנים מלובשים בחצוצרות והלוויים בני אסף ובצלתיים, להלל את אדוני על ידי דוד מלך ישראל. מתי הם מהללים? כשהם בונים. כשהם בונים, מייסדים את היכל השם, כדי שהבנייה תהיה בשמחה. מה הם עושים? מעמידים ליד הבנאים חצוצות, וככה הם בונים. זה לא ניגון של עבודה בבית השם, כי עדיין הוא לא נבנה. זה ניגון, כך רש"י מסביר, של הניגון של הבניין. הם ככה בונים את זה. אבל הם מתחילים בשמחה גדולה, כמו שכולנו יודעים, רבים מהכהנים
והלווים וראשי האבות הזקנים אשרו את הבית הראשון ביוסדו, זה הבית, ביניהם בוחרים בקול גדול, והכל נעצר, זה ספר עזרא. כשמגיע נחמיה, אז הוא מספר שבחודש השביעי מגיעים, וכולנו מכירים את הסיפור הזה, כשהם שומעים את כל התורה, יקראו בספר בתורת האלוקים מפורש בשום שכל והבילו במקרא, ומבינים שהם טועים, שיש להם חולשות רוחניות, הם מחללים שבתות, הם עושים מסחר בשבת, יש להם נשים נוכריות, אשדודיות, מואביות, המוניות, המצב על הפנים, וכשבן אדם נמצא ושומע שזה אסור, הוא פתאום אומר, וואלה, איפה אני נמצא? מתאבלים, כי בוכים כל העם בשומעם את דבר התורה, את דברי התורה. נו, הם צודקים, לא? תשובה, מצוין, טוב שהם בוכים. ואומר להם, לכו, אכלו משמנים, ושתו ממתקים, ושלחו מנות הנחול, כי קדוש היום לאדוננו. ואז הם הולכים ליחוב לשתות ולעשות שמחה גדולה, כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. דיברנו פעם שהמילה שמחה גדולה זה מילה נדירה, מופיעה פה. בהמשך, בחג הסוכות, שזה שבועיים אחר כך, הם עושים שמחה גדולה מאוד, שזה מקום יחידי בתנ"ך שזה כתוב. מה שמחה גדולה מאוד? הרי המצב הרוחני הוא על הפנים, על הפנים, אז לתוך שבועיים הכל יתהפך. למה שמחה גדולה מאוד? על מה השמחה גדולה מאוד? המצב הרוחני גרוע. ושלא תבינו, לא שנחמיה נהיה רפורמי. לא, ממש לא. הוא נלחם בהם. הוא נלחם על זה שמחיית בשבת, ונלחם על... והריבה את חורי יהודה, ואומרה להם, מה הדבר הרע הזה שאתם עושים, מחללים את יום השבת? אלוקו עשו אבותיכם ויבא אלוהינו עלינו את כל הרעה הזאת ועל העיר הזאת, ואתם מוסיפים חרון על ישראל לחלל את השבת? אם אתה צועק עליהם, אז מה, למה שמחה גדולה? טוב שהם בוכים. ואחר כך הוא כותב שם, גם היום מהם ראיתי את היהודים, הושיבו נשים אשדודיות, המוניות, מואביות, ובניהם חצי מדבר אשדודית, חצי ולא מכירים לדבר ליהודית, חושב על עם ועם, והריב עמם, והכללם, והכן מהם אנשים, והם רתם, והשביעם באלוהים. אם תתנו בנותיכם לבניהם, ואם תשאו בנותיהם לבניכם ולכם, אלו על הלך אתה שלמה הלך ישראל, ובגויים הרבים לא המלך כמו, ואהוב אלוהיו היה, ויתנה אלוהים מלך לכל ישראל, גם אותו יכתיב אנשים אנוכיות. אז הוא צועק עליהם, מועט אותם, מכה אותם, מקרב אותם. אז מה השמחה הגדולה מאוד? התשובה היא תלוי. אם אדם מתייאש וחושב שיש מולו פיל והוא זבוב, אומר להם, עזרה, ואומר להם עזרה ונחמיה, חדוות השם היא מעוזכם, הכוח שלכם מה זה? חדוות השם, השם שמח בכם. אז אל תפחד, אל תפחד, אתה תנצח, גם את המכפלים הרוחניים אתה תנצח. אתה תנצח גם את המכפלים הרוחניים, ובסופו של דבר עם ישראל יתחזק בתשובה. אבל ההבטחה הזאת היא לא במקום התיקון. צריך תיקון, וצריך את ההבטחה הזאת. שאני אספר לכם, חבריי, בימים האלה, כששואלים אותי אנשים, איך אתה מרגיש? אני אומר להם, זהב. זהב! ממשלת הזדון של בנט, אתה אומר זהב? אני אומר להם, זהב. למה זהב? כי השם איתנו. השם איתנו, והשם יעזור לנו. על יעזרנו ועל עצנו. אז נכון שביידן לא מסכים, בסדר, גם הבריטים לא הסכימו. איפה הם היום, איפה אנחנו? גם סטלין לא הסכים, איפה הוא היום, איפה אנחנו? וזה בכלל לא שאלה. ברור שחומש אנחנו כבר צריכים לראות אותה מול עינינו, אם ילדים משחקים ברחובותיה. מתוך הביטחון הזה,
נצליח. כמו שרבי עקיבא, בתוך הביטחון הגדול, הוא פעל והצליח. הוא לא פה בתוך הביטחון ישב לרגל על רגל. זה טעות של ה-70 זקנים. שאמרו, יש הבטחה, בשביל מה להתאמץ? לא, צריכים להתאמץ. רבי עקיבא התאמץ. אבל להתאמץ מתוך ביטחון. כך בונים את חומש. מי שיבוא לחומש ויעשה קריאה, ויגיד, או, גבעת, ערב רב, בנט הזה ערב רב. כולם שם אחותים, בוא נמחוק את המדינה, נקים אחת חדשה. כל מיני ביטויים כאלה. זה כישלון. זה טעות. לא הבנת מה קראת בפרשה. לא הבנת. גם על עם ישראל יש למשה, יש למשה רבנו קושיה. העם הזה ממתת שערי תומה, יש סיכוי איתו בכלל? אמרו לה, השם כן. וכשמשה רבנו מערער בדבר הזה, בא לו הצרת, בא לו הנחש, משה רבנו לומד לקח. משה רבנו לומד לקח, והלקח הזה הוא לקח מאוד חשוב. כי כשעם ישראל חוטא בחטא העגל, משה רבנו נלחם עליהם. מאיפה למד להילחם עליהם? הרי הם חוטאים. אומר השם למשה, חביבי, אל תגיד לי והם לא יאמינו לי. אתה אין סופך להאמין. תסתכל על הצד הטוב שבהם. לכן בחטא העגל, למרות שהם עושים חטא כזה גדול, משה רבנו מתאבד בשבילהם. חנינה מספרך אשר כתבת. למרות החולאים הרוחניים האלה הגדולים, משה רבנו מבין שהפתרון הוא לא להתייאש מהם. צריך להאמין בהם ולהילחם ברע. מזה למד נחמיה. למדו עזרא ונחמיה. יש חולאים רוחניים? אל תתייאש. תאמין בהם עד כדי שמחה גדולה מאוד. לצד אחד, לצד שני, תילחם ברע. תילחם בחילול שבת, תילחם בנשים נוכריות. גם אנחנו היום אותו דבר. גם אתה רואה שיש חולאים רוחניים בעם ישראל, תדע לך שבסופו של דבר, כל אלה שאתה רואה אותם, הם חולאים רוחניים, יתוקנו. יתוקנו. בסוף זה יתוקן. אל תיבהל. זה דבר שיתוקן. אני אומר את הדברים האלה, כי עכשיו יש הרבה אנשים שבאים לפעול למען הקמת חומש מחדש. אבל לפעמים לא יודעים את הדרך. מה הדרך? לפעמים עושים את זה בכעס, לפעמים בייאוש. אם שבכלל מנסים, אומר, מה הסיכוי? אמרנו, זה חוק מדינה, שלום. לא צריך להיבהל. צריך את הביטחון, ואחרי שיש את הביטחון, צריך את ההשתדלות. האיזון הזה הוא קריטי. זה איזון שהוא קריטי. כשיודעים אותו, זה כל החיים מועיל. גם בהתמודדויות הפרטיות, וגם בהתמודדויות הכלליות. מה זאת אומרת? בהתמודדות פרטית, אדם לפעמים יכול להיות בעצבות. למה בעצבות? אומר, אני תכננתי לגמור את המסכת, לא הספקתי. אז הוא בעצב. הוא אומר, חביבי, לא עליך המלאכה לגמור. אתה עושה את ההשתדלות. אז אם אדם מגיד, טוב, אם ככה, חיה לה מתה בתוכנו, אז גמרנו, הכל יהיה בסדר. לא, אתה בן חורין, יפטר ימינה. תשמח, מצד אחד תשמח מאוד. תגיד, אשרנו, מה טוב חלקנו. חייבים לומר לפניך שירה בכל יום תמיד. ככה אתה מתחיל את התפילה. אם אשרנו, מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, ואתה אומר שירה בכל יום תמיד, אז מה אתה מבקש דעת? אמרת, אשרנו, חלס, הכל בסדר. לא, שני דברים שני.
אני מצד אחד שמח, שמח במקום הרוחני שאני נמצא בו, ושמח בעצמי, ואומר שירה בכל יום תמיד, כל יום אני אומר שירה. ואחר כך, מתוך הביטחון הזה, אני בא ומשתדל ומתאמץ ומתייגע ומבקש דעת ותשובה וסליחה בין ירושלים וקיבוץ גלויות והכל. לא מתוך עצבות, זה שהאריז"ל אומר, אדם מתפלל מתוך עצבות, תפילתו נמאסת. מה, אתה לא בטוח באלוקים שיעשה את הזה? אתה שואל, לא, ודאי שאתה בטוח. זהו אחי ורעי, צרור עצות להקמת חומש. צרור עצות ממשה רבנו, צרור עצות שנתן הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, איך להוציא את ישראל ממצרים, ובאותם עצות אנחנו משתמשים היום בשביל לבנות את יהודה ושומרון, לבנות את חומש, כך בעצות האלה בנו את צפת, בעצות האלה בנו את טבריה, את החולה, ככה ייבשו, את חברון ודאי ככה יקימו. כל השומרון ככה הקימו. ככה הוקמה המדינה. וכך, בעזר השם, יקומו כל המפעלים הבאים שאנחנו צריכים לעשות. אתם פה בישיבה עדיין צעירים, עוד נכונו לכם אתגרים. האתגרים לא נגמרו. יש עוד אתגרים. כשבראשם כמובן זה להקים את בית המקדש בירושלים. ודאי שזה בראשם. אבל כדי שזה יקום, צריכים מצד אחד ביטחון מוחלט שהאום לא יכול לעצור את התוכניות של הקדוש ברוך הוא. אין לו שום סיכוי. זה כמו שאמרנו מקודם, עזבו ואפיל. כן? לדעת את זה. מה הסיכוי? יש פה זבוב ויש פה פיל. אלוקים החליט, אז זה יהיה. לא זבוב אחד, לא אלה זבובים. לא 100,000 זבובים, אף אחד לא יכול לעצור את הפיל. הליכה אחת הוא רומס אותם. כלום. ובאמת זה לא פיל, זה גם לא להקת פילים, זה הרבה יותר. אז בית המקדש יבנה זו עובדה. עובדה גמורה. אלא מאי? יש לימוד, כמו שלמד משה רבנו, בלימוד השני. לא כל דבר בא בכלילות. יש ארץ ישראל, תורה, עולה הבא נקנה בייסורים. ולפעמים הקדוש ברוך הוא בעצמו עושה אותם. כי כאשר יסר יש את בנו, השם לא יכול מייסרקה. אל תיבהל. זו הדרך, זו התהליך, ובתהליך הזה יש קידוש השם מסוף עולם ועד סופו. באופן שאנחנו מנהלים את התהליך הזה, אז יש קידוש השם גם בינינו וגם אצל אומות העולם. זהו אחי ורעי, עצות ממשה רבנו להקמת חומש, להקמת שאר היישובים, להקמת ישיבות, להקמת תלמודי תורה, להקמת עולם התורה ולהקמת הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו, אמן ואמן. מה עם שלושת העצות? נחזור שלושת העצות? ברור. העצה הראשונה, כשאתה רואה את פרעה מולך, אל תחשוב שהוא הפיל ואתה הזבוב, אלא תזכור, אתה הפיל והוא הזבוב. למה? כי השם איתך. אתה לא הפיל, אתה להקת פילים. ומה יעשו זבובים מול להקת פילים? כלום. זה העצה הראשונה. העצה השנייה, זה מה שנאמר בסוף פרשת שמות, משה שואל, למה יש צרות? אם זה גאולה, למה יש צרות? מול הקדוש ברוך הוא, זה תהליך מורכב, בא ביחד. זה לא בא בבת אחת, יש 10 שלבים, 10 מכות, עד שזה קורה. אז גם כן יש בתהליך הגאולה, יש איסורים. והעצה השלישית מופיעה בסוף פרשת וירא, תחילת פרשת בו, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, דע לך שכל הקשיים, זה, יש להם מטרה. אני עושה אותם, מאחרי הקלעים. אני מקשה את ליבו של פרעה. ואני עושה את זה מאחרי הקלעים, כדי שבסופו של דבר יהיה קידוש השם עולמי, בסוף עולם עד סופו.
אלה שלושת השאלות של משה ושלושת התשובות של הקדוש ברוך הוא, והן נכונות אז, נכונות בהקמת הבית השני, נכונות היום בימינו, ובהרבה סימטים אחרים בדרך. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, יקרא חרבה להם תורה, שנאמר,